חזק וברוך לגאון רבי דניאל אדרי, אב בית הדין בחיפה, מתלמידיו המובהקים של מרן זכר צדיק לברכה. עוד יעלה מעלה מעלה, הקדוש ברוך הוא יזכה אותו, שיפוץ למענותיו חוצה, יזכה עוד לדיר תורה לאדירה, כהנה וכהנה. מרן היה מאוד מחבב אותו, וידע שהוא הולך כוחת היתרה בלי שום פחד, כמו שהוא הזכיר. גט מהרשם? כן, גט מהרשם. כמה מפחדים לעשות את זה, אבל הוא לא מפחד. הוא הלך ועשה את זה בשביל להתיר ממזרים וכדומה. כבוד אב בית הדין בתל אביב, הגאון הרב זבדיה כהן, השם ישמרו וחייהו. נמשיך היום קצת בהלכות שבת. קודם כל, השבוע זה השבוע הפטירה של מרן. יום חמישי בלילה, יש עצרת כסת הגדול, חוב קינג'ורג', זה זכרו של מרן, שנתיים. אנחנו מרגישים יום יום ושעה שעה חסרונו של מרן. עבר שנתיים, אבל עבר, מרגישים יום יום חסרונו של מרן. יהי רצון שהשיעור הזה יהיה לנו נשמתו ולזכרו. כמו כן, השיעור הזה יהיה לנו נשמתו של הרב יורם מיכאל בן דינה, שזיכה את הרבים, החזיק, הקים עולה של תורה. רוח השם תנחנו בגן עדן. נאמר כמה דברים בהלכות שבת, מה שהיינו עוסקים לפני חודש אלול. לא רק שאסור לבשל באש בשבת, אלא גם בתולדות האש. למשל, היה לי גדרה על האש, והיה חם, היה צועדת בו. הוציא את הגדרה מהאש, או שהאש חיבה אותו. רוצה לשים בפנים איזה משהו לא מבושל. בשר, בשר של שור, רוצה לשים בפנים, אסור. והאש מחובה כבר, אבל הגדרה היא עדיין חמה ביד צולדת בו. ואז אפילו בשר שור מבשל מעט. הלחלוחית שבבשר זה מתבשל. זה אסור, חייב חטאת. לפי התלמוד שלנו, תכף נוכיח, מי שמבשל בתולדות ההוא, זה נקרא תולדות ההוא. לא באש עצמה, אלא חיבה את האש, או שהוציא את הגדרה מעל האש, שם משהו לא מבושל בפנים, חייב שהוא מבשל. לא שאסור, אסור זה מדרבנן. הרמב"ם כותב בפרק א' מלכות שבת, הלכה ג', כל מקום שאני כותב בחיבור שלי, חייב, כוונה חייב חטאת ושוגג. במזיד, עדים והתראה, חייב סקילה. כשאני כותב אסור, פטור, פטור, פטור אבל אסור. אסור בדברי סופרים. פה כתוב חייב. מי שמבשל בתולדות ההוא, חייב זה איסור דאורייתא. יש לנו מפורש בגמרא מסכת שבת, בדף ל"ח עמוד ב'. במשנה שם כתוב, אין נותנים ביצה בצד המחם בשביל שתתגלגל. וגם כן, ולא יפקיענה בסודרים. בגמרא ממשיכה, זה המשנה. גלגל מי, יש מחם, חם מאוד, הוא לוקח את הביצה, ביצה חיה, ומגלגל את זה מסביב, בינתיים זה מתחמם, והביצה נהיית קצת מבושלת. לא נעשית ביצה קשה, אבל קצת מבושלת. אומרת הגמרא, המשנה אומרת שזה אסור. הגמרא שואלת, גלגל מי, מה דין בדיעבד? אמר רב יוסף, גלגל חייב חטאת. שואל הגמרא, חייב חטאת. משמע, שהוא בישל בתולדות ההוא וחייב. אתה לא יכול להגיד שכאן מדובר במחם שנמצא על האש, והוא לוקח את הביצה מגלגל, וזה יתחמם מכוח האש. כי תראה בהמשך, ולא יפקיענה בסידורים. מה זה סידורים? נמצא על האש? זה שמיכה שהייתה על המחם, התחממה מאוד מאוד, הוא לוקח את השמיכה הזו, שם ביצה בפנים, וזה מתחמם בביצה הזו. כמו שלא יפקיענה בסידורים, זה לא מדובר שנמצא על האש, זה סידורים. אותו דבר רק כן, המחם. המחם הזה לא נמצא על האש, וכל המטרה של הביצה שמתחממת, כל הכוח שלה, של החימום, מכוח המחם. ולכן, לשון הגמרא, גלגל מאי, חייב חטאת. אם אנחנו רואים מכאן, שמי שבישל בתולדות ההוא, חייב חטאת. יש רכב חונה בחוץ, וחם מאוד, והפח כולו נהיה רותח. בשבת, הוא נקה את הרכב,
נקה אותו, שיהיה נקי, לא יאבק, לוקח ביצה, פותח את זה על המכסה. יש ימים שהוא כך חם, בפרד אם זה באילת או בסעודיה, זה יכול להיות חביתה, יעשה בזה, או בצעיים או חביתה, יעשה בזה. מי שעושה ככה בשבת, חייב, אם זה היה מצד השמש, זה דרבנן. אם זה היה מצד האש, המנוע למשל, היה חם, אז חייב משום חטא, משום מבשל. תלוי מה התחמם. אבל גם התחמם מהשמש, זה גם כן אסור. אז זה לא מהאש, אפילו הכי אסור. זה גזרה. הגמרא בשבת, לדף, למתת, עמוד א', הגמרא אומרת, אנחנו גוזרים תולדות חמה, עתו תולדות האש. אם נאמר שתולדות האש זה מדרבנן, אז מה, גוזרים גזרה לגזרה? תולדות חמה, הפח הזה התחמם מהשמש. אתה גוזר, שמה התחמם מכוח המנוע, מכוח האש. אתה גוזר גזרה, אם זה דרבנן, אתה גוזר גזרה לדבר דרבנן, על כוחך, שתולדות האור זה דאורייתא. זה רציתי להביא ראיה מכאן, שזה דאורייתא. יש עוד ראיה, בגמרא במסכת שבת, בדף מ' עמוד ב'. שם כתוב, נכנס אחרי, אמר רבי בנימין, נכנס אחרי רבי לאמבטי, ואמר לו, טול בכלי שני, תיקח שמן, תחמם לי את השמן, אבל בכלי שני. ואמר לו, שמע מינה, זה היה חמי טבריה, שם זה היה. שמע מינה, כמה דברים. כלי שני, לא מבשל. ושמע מינה, גם כן, שמן מתבשל כדי לסוך. שם מדובר בחמי טבריה. ולכן כתוב, טול בכלי שני. כלי ראשון, זה היה אסור. אבל אם זה היה חמי האור, חמי האור אז חייב חטאת. רואים הגמרא, שכל הגמרא דיברה שם על חמי טבריה. אבל על חמי האור, הנה חנמי, חייב חטאת. בירושלמי לא כתוב ככה. פרק 30, מסכת שבת, פרק קירה. לשון הירושלמי, אין בישול ברור, אלא בהור מהלך תחתיו, הוא זה אש. כלומר, בישול ברור, חייב חטאת, מבשל בשבת, כשאני מבשל על גבי האש, או תנור, חשמלי, זה גם כן, זה כמו אש, לא כמו מיקרוגל, זה כבר דיון אחר, אלא תנור חשמלי רגיל, או פלטה חשמלית, יש לזה דין כמו אש, גמור, אומר הירושלמי, אין בישול ברור, אלא ביאור מהלך תחתיו. יש לך אש, אז חייב. תראו, בירושלמי, בשבת, לגבי המשניות, אותו דבר, נכון? שלא גגל ביצה בצד המחם. אצלנו כתוב בבבלי, גלגל מי, חייב חטאת. את הקטע הזה לא כתוב בירושלמי. גם כן, לא כתוב שפכן אמרתי שגוזרים תולדות חמה, עתו תולדות האור. גם את זה לא כתוב בירושלמי. למה? כי לפי הירושלמי, תולדות האור כולו זה דרבנן. זה פטור, זה לא דאורייתא. זה אסור, לא שום מתיר, אבל זה דרבנן, זה לא דאורייתא. איך אפשר לגזור תולדות חמה, עתו תולדות האור? לכן לא כתוב את זה בירושלמי. וגם לא כתוב בירושלמי, גיגל מי חייב חטאת. כי לא חייב חטאת. הנה חינמי, לא חייב חטאת. אז לפי הירושלמי, פטור. לפי הבבלי, כמו שוכחנו לכם עכשיו, מפירוש הגמרא, משמע שבאמת חייב חטאת. איך ההלכה? הרשב"א והרמב"ן והר"ן במסכת שבת, בדף מ', הם העתיקו את הירושלמי. לא שהם פוסקים כמו הירושלמי, הם התלמוד שלנו מבואר להדיא, כמו שאמרתי, שחייב חטאת. העתיקו אותו, תדע, יש כזה ירושלמי. אבל ההלכה נפסקה, כך פסק גם כן הרמב"ם מפורש בהלכות שבת, שאדם שמבשל בתולדות האור, חייב חטאת. זה איסור דאורייתא. צריך להיזהר בזה. אדם יש לו מים חמים, שהיה על הפלטה. והוציא את המים, שם אותם על השיש, זה גם לא נמצא על האש. רוצה לשים דבר לא מבושל לגמרי בפנים, חייב חטאת. זה מבושל כמחם בדרוסאי. קצת, אפשר לאכול אותו בשעת הדחק. אבל לפי דעת הרמב״ם, וכך פסק מרן בסימן רנ"ז סעיף ד', רק אם זה מבושל לגמרי, כל צורכו, וזה יבש, אין בישול אחר בישול. מותר בחזור בחזרה ולבשל את זה. אם זה מבושל כמחם בדרוסאי, לפי דעת הרמב״ם, ואני גומר את הבישול, חייב משום מבשל. רש"י לא סובר ככה. רש"י סובר שאם זה מחם בדרוסאי, כבר ראוי להכין, מה זה מחם בדרוסאי?
הסברנו את זה פעם בעבר, שודד שהוא רוצה לאכול ככה מהר ולברוח, פחד שיתפסו אותו המשטרה. אז מה הוא עושה? אם זה מאכל מדורסי, דורס ואוכל. אין לו זמן לחכות, להתבשל. זה ראוי לאכול על ידי הדחק. זה מאכל מדורסי. יש מחלוקת אם זה חצי בישול או שליש בישול. יש אף כמילה בזה בין הלכות שבת, בין דיני בישול הגויים. בכל אופן, מאכל מדורסי זה לא התבשל לגמרי. זה נאכל על ידי הדחק. דחק הגדול או דחק אפילו לא גדול, זה מאכל מדורסי. לפי רש"י, אם התבשיל יתבשל מאכל מדורסי, ואני חוזר בחזרה לבשל אותו, מותר. זה לפי רש"י. לפי הרמב״ם, חייב חטאת. לא שזה אסור, חייב חטאת. רש"י לא פסקן, רש"י מפרש. הוא מפרש את הסוגיה ככה צלו מהסוגיה. אם היה נוחת להלכה, הוא לא היה כותב ככה. יש ספר הפרדס לרש"י. יש תשובות של רש"י. שם הוא נוחת להלכה. אז ברור שהוא פוסק הלכות. אבל כשרש"י מפרש את הסוגיה, ידוע שהוא פרשן ולא פוסק. הרב מרן זצ"ל מביא את זה בספריו כמה פעמים. והיה איזה אחד לפני שנים, תקף את הרב. איך אפשר ככה להגיד? ראשי, ראשי טובות, רבן של ישראל. ראשי להגיד עליו שהוא פרשן ולא פסקן? איך אפשר? מה אתה רוצה מהרב? הרב אמר את זה בעצמו? מאירי כותב את זה. מאירי כותב מפורש שראשי הוא פרשן ולא פסקן. בעקבותיו גם הדרישה גם כתב ככה. גם הוא כתב ככה, אבל זה לא המצאה של הרב. לכן, בדרך כלל ראשי זה פרשן. לפעמים ראשי נוחת להלכה. כמו שמסכת שבת לפרק קירה. וענן עבדינן כחנניה, אז כותב כבר להלכה למעשה. אנחנו עושים כמו חנניה, שמשאים על אש גלויה מערב שבת, בלי גירוף כתום, כמו חנניה. אם זה אפילו לא התבשל לגמרי, בשיל ולא בשיל, אנחנו עושים כמו חנניה. אז הנה, רש"י נחת להלכה. או מסכת חולין, בדף ק"ח עמוד ב', לגבי כבד, איך אנחנו עושים כבד? אז רש"י מסביר, וענן עושים כבד, חותכים אותו שלב ערב וצולעים אותו. רש"י כותב להלכה. אתה לא יכול לומר במקומות כאלו, רש"י פרשן ולא פסקן. אתה רואה שהוא פוסק. טעם כעיקר, מדאורייתא מדרבנן. רש"י סובר, טעם כעיקר מדאורייתא. אז הוא פוסק ככה. כשהוא מפרש את הסוגיה דרך פירוש הסוגיה, זה ראשי פרשן ולא פסקן. כמחלוקת ראשי והרמב״ם. איך ההלכה? הלכה כמו דעת הרמב״ם. כך פסקנו מרן. מרן מדבר על אדם שהטמין גדרה מערב שבת על הפלטה. יש לי סיר של חמין, אני שם על הגדרה סמיכות, הסמיכות מעיל ישן, צמר, לא צמר, זה לא משנה, זה לא מוסיף חום. שואל הגמרא, זה לא מוסיף אבל, לא אבל, זה אבל הרג אותו קין, אלא אבל, זה לא מוסיף אבל, לכן מותר להטמין מזה בערב שבת. אם זה היה מוסיף אבל, אז גם ערב שבת זה אסור. אבל שלא מוסיף אבל, מותר להטמין מערב שבת. שבת עצמה, הוא לוקח את החמין, מוציא את הסמיכות, מוזק את החמין לבני הבית, נשאר עוד חמין, צריך לשמור את זה, סעודה שלישית. מחזיר בחזרה, סוגר את השמיכה, את הכיסוי, ושם את השמיכה מעליו. החמין לבושה כל צורכו, ודאי. הוא מכסה את זה ושם את זה בחזרה על הפלטה. מותר. קודם כל זה הרוב יבש. אפילו אם יש שם רוטב, והרוטב הוא צף, ממש אתה רואה את הרוטב. אבל העיקר של התבשיל הזה, מהו? שועית, תפוח אדמה, עוף, בשר, זה עיקר התבשיל. הוא לא מסתכל בעיקר לחץ, זה לא מרק עם אטריות, מרק עם קנה דלח. זה תפשיל של רובו יבש. ורובו יבש, מותר להחזיר אותו, בפרט אם זה מצולדת בו. לא הספיק להתקרר, ודאי שזה יהיה מותר. אפילו אם הספיק להתקרר, הרוב יבש. ומותר להחזיר בחזרה את הסמיכות. זה לא נקרא מטמין בשבת, כי זה היה מוטמן מערב שבת, והוא מחזיר בחזרה מה שכבר היה. משהו שלא היה סמיכות, אסור להטמין בשבת, אפילו בדבר שלא מוסיף אבל. אסור. אבל אם זה היה גם ערב שבת, הוא רק הוציא את זה לכמה זמן כדי למזוג את האוכל וחוזר בחזרה, מותר. מרן מסיים, רש נ"ז סעיף ד', והוא שיהיה מבושל כל צורכו. שיהיה לא מבושל כל צורכו, תוספת של הכיסוי הזה, הסמיכות שהוא שם עליו, זה גורם לבישול. לשון מרן, גורם לבישול. אז הוא מבשל. מבשל בשבת, לכן מרן אמר, צריך לזהר שיהיה מבושל כל צורכו.
מדייקים האחרונים, דיוק נכון, מלשונו של מרן, והוא שיהיה מבושל כל צורכו. משמע, רק אם זה כל צורכו, מותר להחזיר את הכיסוי, להחזיר את הסמיכות, אין בזה התמנה, אין בזה בישול, כי זה כל צורכו. אם זה היה מאכל בן דורוסי, שראוי לאכול על ידי הדחק, ואני מחזיר את הסמיכות בחזרה, שם את הכיסוי, אני גורם לבישול. זאת אומרת, מרן פסק שלא כדעת רש"י, אלא כדעת הרמב״ם. הרמב״ם בפרק ט' מלכות שבת, הלכה ג', כותב הרמב״ם, המבשל דבר שאינו צריך בישול, או דבר שנתבשל כבר כל צורכו, אין בו משום בישול. הרמב״ם כתב בהדיא, דבר שנתבשל כל צורכו, מותר לחזור בחזרה לבשל, אין בישול אחר בישול. אבל אם היה מבושל כמחם בדרוסי, מפורש, משמע ברמב״ם, שאסור. כך פסק לנו מרן בשולחן ערוך. לכן, צריך לשים לב, כשהוא מחזיר את הכיסוי, באופן שהוא יודע שהחמין יתבשל כל צורכו. ופעם הזכרנו פה באחד השיעורים, ליל שבת, עכשיו זה לילות החורף, זה לילה ארוכה, עוד שבועיים, קצת יותר, יש לנו שעון חורף כבר. וגומרים לאכול, באים להתפלל בארבע וחצי, רבע לחמש, גומרים לאכול מוקדם, שש כבר אדם אחרי השירים ואחרי הכל. סתם אדם מתבטל, נרדם, עייף, הלילה הזו הולך אותו לאיבוד, לא חבל. אז באנו כמה פעמים פה שכדאי לקבוע חברותה, או לקבוע איזו קבוצה של כמה אנשים יושבת ללמוד, שזה בכמה אנשים ביחד, או עם חברותה, אדם מתעורר, ישתה כוס קפה, מתעורר, ילמד עד שעה שתיים בלילה. בשתיים ילך לישון, בשתיים יעופף. אבל עד שתיים יושב ילמד, ירוויח את הזמן. אם הוא גמר לאכול בשש, יש לו חברותה עד 12 בלילה, אז הוא כבר נהיה רעב. יכול לאכול בפיצה כבר. עבר שש שעות עבר, טוב? אז הוא לוקח, יש לו חמין, ונטעה משהו מהחמין. פותח את הסיר של החמין, אשתו לא רואה, אשתו ישנת, כן? הוא לוקח מעט מהחמין ואוכל. אבל הוא מרגיש שהתפוח אדמה יבש. החומוס, השועית, קצת יבש. כלומר, זה יתבשל 90%, 80%, לא לגמרי. צריך לשים לב. לא לשים את המכסה עוד בחזרה. כל שכן את הסמיכות, לשים את הכל בחזרה. וזה כבר היה מערב שבת כבר היה, מה אני עושה? ברגע שפתחת את המכסה, עכשיו אתה סוגר את זה בחזרה, אתה מזרז את הבישול. שאלו את הנשים, שהם עוסקות בבישול, מי בשל הבית, הגברים? הגברים לומדים תורה. אלה אנשים, שאלו אותם. מהסיר מבשלים אותו, והסיר פתוח. או סיר מכוסה. מה זה בשל יותר מהר? שיש מכסה. אז עולים העדים למעלה, חוזרים בחזרה, אין איפה לצאת העדים, זה מסייע לבישול. זה מזרז יותר. אם הסיר פתוח, יתבשל אולי שעה שלמה. אם הסיר סגור, יתבשל בחצי שעה. בדוגמה אני אומר, כן? זה מזרז את הבישול. לכן מרן כותב, והוא שיהיה מבושל כל צורכו. שלא מבושל כל צורכו, גורם לו להתבשל. זה למעשה מבואר בכמה ראשונים, שאדם שגומר את הבישול על ידי כיסוי הגדרה, חייב משום מבשל. לא רק שהוא לוקח את הסיר שלא מבושל לגמרי ושם את זה על האש, שזה נקרא בישול ודאי, גם הוא מכסה, זה נמצא על הפלטה בלב אחי, מערב שבת זה נמצא, אבל הוא מכסה את הגדרה, והמעשה הקטן שהוא עשה, שכיסה את הגדרה, חייב משום מבשל. ככה מבואר מהתוספות, מסכת שבת, בדף מ"ב. ככה מפורש במאירי, מסכת שבת, בדף ע"ג עמוד א', בפירוש המשנה של טל מלאכות. ככה מפורש גם כן ברבנו עובדיה ממרטנורה, בפירוש המשניות שלו, בפרק שביעי מסכת שבת, פירוש הטל מלאכות, הוא מפרש כל מלאכה מהי, מה זה זורע, מה זה חורש, מה זה קוצר. והוא מפרש מה זה מבשל. תפרש. לוקח גדרה, ושם את זה על האש, מבשל. לא. מי שיש לו גדרה על האש, ולא נגמר כל צורכו, ומכסה את הגדרה במכסה, חייב משום מבשל. הביא דוגמה אחרת לגמרי. צריך להביא לך חידוש. שלא רק לוקח גדרה ושם אותה, דבר לא מבושל, ושם את זה על האש, שוודאי שחייב משום מבשל, גם בצורה כזו חייב משום מבשל. ככה מפורש. ברא מלונין, ככה מפורש בקולבו, ככה מבואר מהסמק, ככה מבואר מהסמק. יש להקת ראשונים, אנחנו הבאנו, ככה גם כן כותב ונימוקי יוסף, הבאנו 10 ראשונים שכך כותבים. ואמרתי,
אחר אלף המחילות לכבודו של הרב אור לציון חלק ב', הוא כותב שם בהלכה למעלה, מי שכיסה את הגדרה וגרם לזירוז הבישול, לא היה בושה כל צוחו, עשו מדרבנן. הוא אומר, זה גרמה. קיבלה בכי זה נמצא על פלטה. אז ייקח יותר זמן. מה הוא עשה? כיסה את הגדרה וזירז את הבישול. אבל זה גרמה. גרמה זה רק מדרבנן. גמרא מסכת שבת, בדף קוף קף. לא תעשה כל מלאכה. עשייה הוא דה עשירה. גרמה, שריה. שריה, מפרש הרדבה, שריה מדאורייתא. מדרבנן זה אסור. וזה אסור מדרבנן. דפקא מינה, שמי שעבר ועשה את זה, זה מותר לאכול את זה בשבת. למה? זה דרבנן. כמו כל מעשה שבת בשוגג, שמותר לאכול את זה, מדרבנן, מותר לאכול את זה. למשל, דוגמה. אדם יושב בשבת עם לחם משנה. אשתו עושה כל יום שישי, היא הופעה לחם. זה חשוב. כדי לקיים מצוות הפרשת חלה. קראנו השבת, פרשת בראשית, האישה, היא הכילה את האדם הראשון מעץ הדעת, והיא בגללה נגזר גזרת מיטה על האדם הראשון, ועל כל העולם כולו, לדורות. היא איבדה חלתו של עולם. האדם הראשון היה חלתו של עולם. והיא איבדה, היא צריכה לתקן את זה. כמה שאפשר, תעשה הפרשת חלה. תפריש חלה. גם זה דבר תמוע קצת, אחר אלף המחילות, כותב באור לציון, כל הדין שאנחנו אומרים, לעשות לחם לכבוד שבת, לאפות בבית לכבוד שבת, זה היה בזמנם. אז היו קונים לחם רגיל, לכבוד שבת צריך שיהיה צורה של לחם אחרת, זה כבוד שבת, שיהיה חלה כלואה, חלה מרובעת, שיהיה צורה של שבת. לכן היה עניין לעשות חלות בבית. והיום בימינו, מאפיית אנג'ל, כל מיני מאפיות, הם עושים את זה מיוחד, עושים חלות כלואות, עושים חלות מובעות, כל מיני צורות עושים, מיוחד לכבוד שבת. מי אוכל חלה ביום חול רגיל? לא אוכלים ביום חול רגיל חלה. זה מיוחד לכבוד שבת. אז לכן לא צריך לאפות בבית. כך הוא כותב באור לציון חלק ב'. אחר אלף המחילות מכבוד תורתו, זה לא רק הטעם של כבוד שבת. נכון, הטעם הזה כתוב בראשונים, אבל בראשונים הובא עוד טעם, הביאו שני טעמים. טעם אחד, כבוד שבת, שהיא חלה כלואה לכבוד שבת. יש טעם שני, שהיא צריכה להפריש חלה. אישה שעושה, לוקחת קמח, קילו 560 גרם, זה השיעור. קילו 560 גרם של קמח, ולשה את זה, מפרישה חלה עם ברכה, מפרישה חלה. אז יש לה מצווה להפריש חלה ביום שישי. אז גם היום בימינו שעושים חלות, במיוחד לכבוד שבת, אפילו אחי, יש עניין שאישה תעשה חלה ביום שישי. היא יכולה. היא לא יכולה, זקנה, חלשה, אחרי לידה, אבל לא יכול להכריח אותה. קודם לך מאנג'ל, מה אתה רוצה ממני? אבל אם היא יכולה, עד הרבה. שתעשה חלה ותפריש חלה. והנה, ליל שבת אחד, הבעל רואה חלות שעשה, עושים חלות כל מיני צורות שעושים. טוב, הוא בא, רואה את החלות, סתם לפי תומו שואל, היום בצהריים עשית את זה? הפרשת חלה? אוי, שכחתי. לא הפרשתי חלה. צריכים להפריש חלה שזה עיסה. ראשית עריסותיכם, תרימו תרומה להשם. זה כוונה שזה עיסה. זה לא מעכב, בדיעבד. מי שלא יפריש חלה שזה עיסה, יכול להפריש חלה שזה לחם אפוי. לא הפרשת חלה? הוא לקח חתיכה מהחלה, אמר, הרי זו חלה תרומה, לקח את זה וזרק את זה בזבל. וואי, מה עשית? אומרת לו אשתו. הייתי בשיעור, בשבת. הרי מארגנים שיעור לנשים. מה כל אחד דקת לעצמו? צריך להגיש שעון אנשים, הלכות, לא רק דרשות, מוסר, מוסר. צריך גם הלכות, זה העיקר. לא המדרש עיקר, אלא המעשה, הלכה למעשה. הייתי בשיעור בשבת, שמעתי מאיזה חכם שאמר שאסור להפריש חלה בשבת. מה עשית? זה גמרא מסכת ביצה, בדף, בדף עמוד ב'. למה? זה מי יחזיק מתקן. החלה הזו אסורה באכלה, באכילה. כי לא הפרישים מזה חלה. ברגע שהוא יפריש חלה, הוא תיקן את זה. עכשיו יכול לאכול את זה בשבת. זה מי יחזיק מתקן, זה לא דאורייתא, זה דרבנן. בדאורייתא, תיקון כלי, כשאני לוקח סטנדר, כיסא, נותן מכות, חזק את המסמירים, זה דאורייתא. כשאני עושה את הדבר שנראה כמתקן, פה אצלנו, לקחתי, הפרשתי חלה, או תרומות ומעשות, אותו דין יש להם, אז זה נראה כמו מתקן, זה דרבנן. מה, זה אסור לעשות דבר כזה? הוא מזכה, בא תשובה חדש, למד כל יום בבקמה, למד גמרות בבוקר, ולא יודע הלכות.
יש הרבה בעלי תשובה באים אליי, בגיל 25, לומדים גמרא והקמה והמציאה, טוב, בסדר, כל הכבוד, שימדו בהקמה והמציאה. אבל אחרי צהריים תלמדו הלכות, תהיה לכם כל מה שחסרתם במשך החיים. בחור בישיבה, תלמוד תורה לומד, בישיבה קטנה לומד, בישיבה גדולה לומד. במשך השנים למד הלכות, הרבה יודע. הוא גם ראה מעשה רב של רבנים. יש מסכן שחזר בתשובה, שהוא לא זכה לזה. יש לו הרבה חיסרון, יש לו. והרבה דברים שהם נכשלים בהלכה. הרבה דברים שנכשלים בהלכה. לכן צריכים ללמוד הרבה הרבה הלכות. הוא לא ידע. הוא לא ידע, אשתו, אותו טוב ממנו אשתו. הוא אומר, לא, זה אסור. מה עשית בשבת? טוב, אסור. עכשיו מה נעשה? אין לו לחם אחר. אין לחם שחור ולא לחם לבן. אין לו שום דבר, יש לו את החלות האלו. הוא יכול לאכול את זה? הוא הפריש חלה. הוא תיקן את החלה הזו. הוא עשה איסור בשבת. איזה איסור הוא עשה? דרבנן. הרב המגיד כותב, מי שעבר על איסור דרבנן בשבת בשוגג, לא מזיד, בשוגג, מותר לאכול את האוכל הזה בשבת. הביאה לו פירות, יש לו גינה, שם ענבים, כל מיני פירות, וכתפה ביום שישי, הביאה לו פירות, הוא סומך על אשתו, אישה שתעתיקה. הרי עד אחד נאמן בייסורים. גמרא בגיטין בית עמוד בית, מאיפה למדו את זה? שאדם סומך על אשתו, נקרא חלב, נקרא רגיד, תומות ומעשרות, הוא סומך עליה. היא מבשלת לו בבית, איפה הבשר הזה? כל פעם צריך לבוא לראות, זה כתוב על זה חלק בית יוסף, גלת, הוא לא כתוב. לא, הוא סומך על אשתו, עד אחד נאמן בייסורים. היא סופרת לעצמה שבעה נקיים, הוא סומך על אשתו. לא צריך שאותה לחקור אותה. למה? אישה נאמת, עד אחד נאמן בייסורים, כמו שכן איש. לומדים את זה מאישה, וספרה לה, כאן לומדים שיש אחד נאמן בייסורים. אז הוא סמך עליה. כן? הוא אוכל מענבים, פתאום היא רצה במטבח. מה אתה אוכל? שכחת לעשות מעשרות. אז שכחת? לקח ענב אחד, שוב פעם, הוא לא בקיא בהלכה, לקח ענב אחד, ואמר, אחד מהשש בידי, אמרת זה, אחר כך הוא שומע, אסור להפריש תומות ומעשרות בשבת. וואי, מה עשיתי? מותר לאכול את האוכל הזה? כן, מותר לאכול את זה. את הפירות האלו, את הלחם הזה, מותר לאכול. אם עשה את זה בשוגג. ביום טוב, אסור להדליק אש חדשה, כולם יודעים. לא מדליקים חשמל בשבת. לא משנה, מנורה רגילה, פלורוסנט. פלורוסנט, איך זה עובד? יש שם את הסטאטר, שם זה מוציא... סטארטר, כן? זה מוציא איזה ניצוץ של אש, שלושה ניצוצות יוצא, ואז יש שם חומר בתוך מנורת הפלורוסנט, מין גז כזה, זה נדלק. כן? זה נדלק. אבל זה בא מכוח האש. לכן, בליל שבת, לפני השקיעה כמובן, כשאין לך נרות להדליק נר שבת, או כשאתה נמצא במלון, ואם תדליק לפני שבת נרות, יבוא הפועל הערבי, המלצר הערבי, ויבוא ויחבא. טוב שרק יחבא, שלא עשה משהו אחר, כן? יבוא ויחבא. אז כן, הוא מפסיד אחר כך. מה איפה מצוות נר שבת? צריך לאכול לאור הנרות, צריך להשתמש מהנר. אחרי שהוא גומר לאכול למטה, יעלה למעלה, ויש לו אור בחדר, וזה יחבא לו את הנרות. מה יעשה? לכן בחיי גם ידליק נר חשמל, ולפני ההדלקה יברך להדליק נר השבת. ולא רק מנורה, היום כבר כמעט אין מנורה גס. כבר כמעט אין את זה, רק מי שיש לו דברים משנים. לא מוכרים כבר את זה. יש הכל את המנורות האלו של הפלורוסנטים. יכול לברך גם הפלורוסנט. למה? כי היסוד שלו זה יוצא מאש. לא דומה למה שכתבו הפוסקים לגבי יהלומים שמאירים. יהלומים עדיין שאנחנו מברכים עליהם. אבל בפלורוסנט, כן, אנחנו מברכים. אדם שהדליק ביום טוב, פלורוסנט. הוא עשה איסור, נולד. לא היה פה אור, יש זרם בחוץ, אין שם אש. מה היה שם אש בקיר? שריפה צריך להיות. יש שם זרם, דבר שיכול לגרום לאש. זהו, או לאש, או להדליק מאוורר, או להדליק מזגן, להפעיל מנוע, זה הכוח של הזרם. יש שם זרם בכפתור, זה חתוך. ברגע שהכפתור מחובר, זה חתוך הזרם. מרים את הכפתור, הזרם מתחבר. ואז נדלקת המנורה. אז עכשיו נולד, דבר שלא היה בעולם. אסור, ביצה שנולדה ביום טוב, אסור לאכול אותה ביום טוב. למה? גם אסור לטלטל אותה. כופה עליה כלי. ובלבד שלא ייגע בה. אם נוגע בביצה, מטלטל את הביצה, עוקר אותה במקומה. זה דבר עגול, אז זה מיד מתגלגל. אסור לטלטל מוקצה בשבת או ביום טוב. לכן אומרת הגמרא, אם ביצה נולדה ביום טוב, שזה מוקצה, כופה עליה כלי, בלבד שלא ייגע בה. אז כופה עליה כלי. הביצה הזו היא אסורה.
דרבנן, זה נולד. גם כאן, החשמל הוא דרבנן. ביום טוב, לא נדבר על עניין שבת. ביום טוב הוא דרבנן. נפקא מינה לגבי לשמור רבנו תם במוצאי יום טוב. אנחנו מקפידים ללכת בעקבותיו של מרן, זכר צדיק לברכה, שהוא עשה מהפכה בנושאים האלו. ברוך השם, הציבור רובו ככולו, חוץ מכמה עקשנים, רובו ככולו, הולכים אחרי הפסקים של הרב. והרב יחדיר את העניין הזה של רבנו תם, לשמור רבנו תם. היה פעם, לפני 60 שנה, חכם עזרא שעיו, היה רם בישיבת פורת יוסף, חלבי תקיף, כמו כל החלבים, היה תקיף מאוד. והוא בא ואמר לחכם עזרא עתיה, תראה מה עושה חכם עובדיה, עושה כאן מהפכות, משנה מנהגים. פתאום אומר, רבנו תם? מה רבנו תם? המנהג כמו הגאוני, מה רבנו תם? ובאמת איך הוא אומר? כן. טוב, אני אקרא לו ונדבר איתו. לא התחמם מהם, מוציא מכתב וכתב. אני אקרא לו ונדבר איתו. קרא לרב, שלח לקרוא לו. שמעתי עליך שאתה משנה מנהגים, עוקר מנהגים. זה כבר מנהג אלף שנה כבר, בזמן הגאונים. עושים כמו הגאונים. השקיעה שהחמה מתחסה מעינינו, זה שקיעת החמה. רבע שעה קודם מדליקים את הנרות. בשקיעה עצמה זה כבר נהיה בין השמשות. איפה רבנו תם? בחסולום, אני לא עוקר מנהגים. בליל שבת, אני אומר, ודאי, צריך לעשות כמו הגאונים. מי יעלה על דעתו לבוא ולנסוע אחרי השקיעה שלנו ברכב, לעשות מלאכה ברכב, להדליק חשמל ברכב, חשמל להדליק? ודאי שזה אסור. אני מדבר על מוצאי שבת. מוצאי שבת, מוצאי יום הכיפורים, טוב להחמיר. בקיץ, שיש שעון קיץ, היה לנו קצת קשה, היה לנו. מקבל על זה שכר, פונקציה על האגרה. עכשיו בחורף, גם מקבל שכר, אבל פחות מקבל שכר. זה לא כל כך קשה. הרבה יותר מהם יוצא מוקדם היום, 7:25 כבר, משהו כזה, יוצא עוד, הולך ומתקרב. זמן, עומת יהיה שעון חורף, בכלל יהיה קרוב. כל אחד ואחד ישים לב, לשמור רבנו תם. יש 30 ראשונים שסוברים כמו רבנו תם. בלקוט יוסף, אנחנו הבאנו עוד הרבה ראשונים. הרבה ראשונים, עוד הוספנו הרבה ראשונים, סוברים כמו דעת רבנו תם. מרן פסק ברס עמך א' כמו רבנו תם. מה, לא נחוש לו לחקילה להחמיר? במוצא כיפור, בישיבת פורת יוסף בזמנו, היו מחכים אחרי 25 דקות בערך מהשקיעה, עושים הבדלה ומחכים בבטיח. ואז הרב היה דיבר איתם, למה אתם עושים את זה? מכשילים את הרבים. יש אחד שיכול להחמיר כמו רבנו תם. תגידו, מי שזקן, מי שחולה, אישה יולדת, אחרי 7 ימים, מי שבאמת צריך את זה, כנס לצד, יעשה הבדלה ויוכל את הבטיח הזה. אתם נותנים לכולם, אנשים יכולים להחמיר רבנו תם, מה אתם מכירים עליהם? גם זה יכול לחם עזרעתי. תראה מה עושה לנו בלגן. אמר לו חם עזרעתי, תראה, אני עצמי, אני אוכל לבטיח לפני רבנו תם, אני לא יכול. אני חלש מאוד. אבל מי שבאמת יכול לשמור רבנו תם, תלך לכוחך הזה, עד הרבה, לך ותזהיר את הציבור ותגיד להם שמי שיכול לחכות, יחכה רבנו תם. הוא עצמו הולכיקה לבן אותם. והוא הסביר לרב, למה הולכיקה? הוא אומר, אני חלש. אנחנו הכרנו אותו. לא כולם זכו להכיר אותו. אנחנו זכינו להכיר אותו טוב. מרן היה לוקח אותנו משנה בגיל 6, הולכים אליו כל כמה זמן, היה יושב איתו שעות, הכרנו אותו קרוב. הוא היה חלש ביותר. הגוף שלו היה חלש. לכן הוא לא יכל להחמיר כמו בן אותם. והוא בעצמו אמר לרב, הוא אומר, אני אין לי כוח הלך לתת שיעורים, כמו שכבודו עושה, הולך פה, הולך שם, אין לי כוח אני, איפה היה לו תל שיעורים לבעלי בתים, איפה היה לו כוח לזה? וכבודו יש לו כוח, כבודו יעשה את זה, יגיד מכל המקום, והרב שיזק את הדבר הזה, היום ברוך השם, רוב הציבור עושה כמו רבנו תם. הרב משאש, זכר צדיק לברכה, הוא טען שרבנו תם נגד המציאות. תצאו היום עם השקיעה ב7:15, 7:17, תצאו בשעה 8 בחוץ, או 7:45, חושך חרסה פני תהום. אתה רואה למעלה כבר כוכבים אתה רואה. אז הנה, זה נגד המציאות. לכן הוא רצה להגיד הרב משאש, זכר צדיק לברכה, רבנו תם דיבר בצרפת, לא דיבר בארץ ישראל. באמת בצרפת, ספרד, כל ארצות אירופה, אתה רואה הרבה הבדל בין השקיעה עד שאתה רואה כוכבים. אתה רואה הרבה זמן הבדל. שם רבנו תם דיבר, לא דיבר בארץ ישראל. אבל יש תשובה ניצחת לזה. מרן נבי עומר השיב לו לרב משאש, כדקה של תורה. הביא לו ראיות, אחד אחרי שני. אנחנו הוספנו עוד איזו ראיה חזקה. פרשת השבוע. ויהי ערב, ויהי בוקר, יום רביעי. כל אחד יבוא לבית, יפתח פירוש של אבן עזרא על הפסוק הזה.
מה אומר הרבי אבן עזרא? ויהי ערב, ויהי בוקר, יום רביעי. מתי זה חושך? מתי זה לילה? מתי זה יום? אם יש חושך בעבים, בעננים, זה לילה. אם יש חושך ברצפה, זה עדיין לא נקרא לילה. צריך להסתכל למעלה. אם בעננים חושך, זה נקרא לילה. תצאו מחר בשעה 7:55, כמשהו כזה. מחר תנסו ותראו. תסתכלו בשמיים, תראו. אם לא יהיה גשם, אם לא יהיה מזג אוויר חורפי, כן? מזג אוויר רגיל, תראו, למעלה עדיין הור, למעלה. אז אתה רואה כוכבים. ומי אמר זה כוכבים הבינוניים? שמרו רבותינו. הרי לא גדולים ולא קטנים, אלא בינוניים. אנחנו בקיאים מה זה נקרא כוכב בינוני? אני לא בקיא מה זה. לכן, הנה, בן עזרא, איפה הוא גר? הוא גר בצרפת, הוא גר באירופה, הוא היה במצרים. מצרים וקהיר, זה קרוב אלינו. כמה דקות הפרש, זה הכל. זה כמו מזג האוויר שלנו. והנה הוא כותב מפורש, הגדרה של לילה, שיהיה חושך בעננים. אבי חיים אבולעפיה היה בארץ ישראל. החידה היה בארץ ישראל. הוא היה אבי דין. הרב אבולעפיה, אבי דין בטבריה. החידה היה בירושלים. אחר כך הוא נסע, שדרר, היה לך להזמיר, וכל כאלה מקומות. אבל הוא היה, מקום מושבו, היה בירושלים. והם כותבים להחמיר כמו רבנו טעם. טוב להחמיר כמו רבנו טעם. אם היה כמו הרב משש, מה, לא חשבו אז הרב אבולעפיה? היה גדול הדור, לפני 300 שנה. כל דולי הספרדים, אחד אחרי שני, היה פרי חדש, חבר בדינו, ועוד גדולי עולם, עשו חרם, לשמור זמן רבנו טעם, להחמיר כמו רבנו טעם. הם לא ראו שיש בשמיים יש אור, רק עד שקמתי דברה, עד שבאים עכשיו אומרים יש אור, חושך כבר יש כוכבים. לפי אבן עזרא, הכל מיושב. צריך שיהיה חושך למעלה. מי שטס במטוס, בשעות כאלו, אז הוא רואה, ממש רואים למטה חושך, כפי אני ראיתי, למטה חושך, אתה רואה למעלה אור, הוא נוסע מטוס באור, ולמטה אתה רואה חושך. צריך שיהיה אור בעננים, מה שנראה לעינינו. לא צריך לראות גבוה גבוה למעלה, אין סוף לגבוה למעלה. אלא בעננים, אם אתה רואה חושך בעננים, זה נקרא לילה. זה רבנו תם. ברוך השם, היום רוב הציבור שלנו שומר רבנו תם, שומעים למרן זצ"ל. כל זה בשבת. ביום טוב, מלאכות דאורייתא אינה חינמי כמו שבת. לשמור רבנו תם, לא לכתוב. מלאכות דרבנן, כמו למשל חשמל ביום טוב, שם ביארנו, שזה דרבנן. זה משום נולד, זה דרבנן. מי שרוצה להקל, לפני זמן רבנו תם, עבר 20 דקות מהשקיעה, מספיק 20 דקות. לא צריך 24 דקות, זהו, זה הדין. 20 דקות. תינוק שנולד 20 דקות אחרי השקיעה, מלאים אותו ביום ראשון. וכן הפוך, יום שישי נולד 20 דקות אחרי השקיעה, מלאים אותו בשבת. היה מקרה אצלנו, הלכה למעשה, התקשרו אלינו ללשכה, נולד 19 דקות אחרי השקיעה, בדיוק. הוא בדק את זה, הבעל, ירא שמיים, בדק בדיוק. אמרתי לו, אל תפחד, תמול בשבת. אמר לי, הרב כתב, אבי עומר, 20 דקות. תקרא את התשובה בעיון, לא תקרא את המורה מכל האמור. תעבור כל התשובה בעיון, תבין שהרב עיגל את זה. 20 דקות, רב חד המילתא. אבל אם יקרה מקרה כזה, זה משהו לא מצוי, בדיוק 19 דקות. אבל אם היה מקרה כזה לפני הרב, לפני מרן, 19 דקות, כן, מלאים בשבת. אני לא חושב שאין רבנו תם. המנהג כמו הגאונים, גמרנו. מנהג אפילו להקל. למול בשבת, זה מנחה דאורייתא. אפילו לכן אנחנו מכירים כמו רבנו תם. אז כל זה שרבנו תם, זה דברים דאורייתא. בדברים דרבנן, כמו להדליק חשמל במוצאי יום טוב, להדליק את המחשב במוצאי יום טוב, כל זה דרבנן, מותר להדליק את זה אחרי 20 דקות מהשקיעה של יום טוב. למה? כי זה דרבנן. אז אמרנו שחשמל ביום טוב דרבנן. מי שטעה והדליק חשמל ביום טוב, הוא שמע שהרב יעקב משה טולידנו בספרו ים הגדול התיר להדליק חשמל ביום טוב. הוא שמע שהגאון רבי יוסף משאש שהיה רבה של חיפה, גם כן התיר להדליק חשמל ביום טוב. אז הוא חשב, וסמוך עליהם, מה יש? והדליק חשמל ביום טוב. בא מישהו לבקר אצלו, טוב, בלילה החדר הזה היה חשוך. והדלקתי, כמו הרב משאש, כמו הרב טולידנו. מחילה, הסבירו להם לא נכון את החשמל, איך החשמל עובד. לפני 70 שנה, לא כולם הבינו איך הדבר עובד, וטעו בדבר הזה במציאות, טעו. מה יש? ההלכה לא ככה ההלכה. ההלכה, חשמל ביום טוב, אסור. טוב, חטאתי, עוויתי, פשעתי. קנו להבא חשבלה טובה. אדם לא תמיד יחפש, זה דעת יחיד,
יעשה כמו דעת יחיד. אין סוף הדבר. יש לנו כללי הפסיקה. יש לנו רוב הפוסקים. גם מקבל את האמת עם מי שאמרו. הדברים משכנעים. יש נתפס. יש הרב משש. יש הרב תודענו. כל הכבוד להם. אבל תראה מה כתבו רוב הפוסקים. ככה זה בכל דבר, רבותיי. להגיד פיוטים לפני נשמת כל חי. למשל. כן? מי כמוך ואין כמוך, ידי ראשים נחלשים. אנחנו לא מחפשים איזה פוסק אחד או שתיים שיגידו לא ככה. תראה, מה הסכימו כל הפוסקים? מה פסק מרב השולחן ערוך? שלנו כללי הפסיקה. תמיד יש דעה אחת. לכן ההלכה לא יעשה ככה. אבל בדיעבד. עכשיו, מה אני אעשה עכשיו? הדלקתי חשמל ביום טוב בטעות. אני אצא מהבית שלי? איך יגור ברחוב? לא. הוא יכול להישאר בבית שלו. הוא יכול לקרוא לאור החשמל. שתיים יקרא ואחד תרגום. ללמוד רמב"ן על התורה או חיים על התורה. יכול ללמוד הכל. אבל איך זה? אתה נהנה מחשמל שנעשה ביום טוב? זה דרבנן. כמו שהוא דרבנן, לכן מותר, מותר ליהנות מזה. אותו דבר גם לגבי תרומות ומעשרות. גם לגבי הפרשת חלה. אישה שהפרישה חלה בטעות, בשבת, בשוגג, כל זה מדובר בשוגג. אומר מותר, נחשב שוגג. הוא חשב לסמוך על הרב משאש, אחר כך אמרו לו זה טעות. בסדר, אז הוא חזר בו. אפילו קרובו, הגאון רבי שלום משאש, שהיה רבה של ירושלים, גם הוא חלק על הדוד שלו, שהיה בחיפה. הוא אמר שלא, עכשיו יהיה טוב, זה אסור. אבל בדעבד, מי שעבר ועשה את זה, הנה חינמי, מותר שיהנה מזה. הוא מעשן ביום טוב. מותר לעשן ביום טוב. מי שרגיל לעשן, לא בחור צעיר שמתחיל לעשן, אלא מי שרגיל לעשן, יש לו צער, מספיק השבת הוא מצטעם, מחכה קצת הכוכבים כדי לעשן. ביום טוב, מותר לעשן. אבל לקחת מאש לאש, שיקח מנר נשמה, לא ייקח מחבר שמעשן, אש מאש, לא אש חדשה. מישהו רוצה סיגריה, ראה את החבר שלו שהוא מעשן. אה, תן לי אש, אני רוצה גם כן לעשן. ביום טוב. הוא לא שם לב, הוציא את המצית, טרח, הדליק לו את המצית. מה עשית? אסור ביום טוב. זה אש חדשה, זה נולד. התכוונתי לקחת לך אש מהסיגריה, לא התכוונתי מזה. נו, עכשיו אני הדלקתי כבר. זה נהיה חם, יכול להיות לא לקביעה. נו, תדליק כבר, מותר, תדליק משם. למה? תגיד, אני נהנה מדבר שנעשה באיסור ביום טוב, הוא נהנה מזה. אבל זה בשוגג, לא עשיתי במזיד בכוונה. הוא חשב שזה מותר, הוא חשב, שכח, שהיה יום טוב. כל זה התבלבל. זה נקרא שוגג, ולכן מותר שיהנה מזה. הכלל הוא, כל דבר שזה בשוגג, דבר דרבנן, מותר ליהנות מזה. זה הכלל. לכן, כשלומדים הלכות שבת, כדאי לברר כל דבר. זה מה זה? זה מדאורייתא, מדרבנן, נפקא מינה, אחד הדברים, יש כמה נפקא מינה, אחד הדברים זה הנפקא מינה. לגבי ההנאה ממעשה שבת. אז כמו שאמרתי, ואור לציון כותב שאין עניין לעשות חלות היום. ודחינו דבריו אחר אלף המחילות, אנחנו מכבדים את הרב לציון. הוא היה ידיד נפש של מרן, הרב אהב אותו, והוא אהב את הרב, גדולי תורה, אז זה דקה של תורה. מי שיש לו מה לענות, בבקשה, שיענה. זה דבר תמוע. למה הוא כותב שהיום אין דבר כזה היום? לכן, הלכה לא כמו שהוא כותב. אני גם מסופק אם הוא כותב את ההלכה הזו. יש לו כל מיני תלמידים, כל מיני שכתבו מעצמם. כן, מי אמר שהוא אמר את זה? אולי מישהו בדרך דיבר אותו, לא הבין אותו. הוא היה סוף ימיו מסכן, הדיבור שלו גם לא היה ברור בסוף ימיו. מי אמר שהוא כותב את זה? הנה, תראו עוד דוגמה. לגבי מה שהתחלתי להגיד לגבי כיסוי הגדרה. מה הוא כותב? שמי שכיסה את הגדרה והתבשיל לא יבושל כל צורכו. והוא גמר את הבישול, אומר, עשה איסור דרבנן. זה גרמה. מקור למטה, הסתכלתי למטה מיד, שום מקור, סברה. מה זה סברה? זה מאירי, זה תוספות, שבת בן בית, לא יודע, תוספות, חבר ציון. דבר כזה אפילו לא עולה על הדעת להגיד דבר כזה. לא ראה מאירי. כל סוגיה לומדים את הראשונים על הדף, לומדים את הראשונים. מי עובר על סוגיה, מי לראות אמירי, ברשב"א, ריטב"א, מי עובר על סוגיה, סתם לעבור סוגיות אחד אחר השני? עובדים את זה עם הראשונים. לא ראה מירי, לא ראה רעה, לא ראה סמק, לא ראה סמק, לא ראה כלבו, הבית הספר עתיק את הכלבו גם כן. לכן, צריך לומר שלא הוא כתב את זה. תלמיד טועה, ברבות עולה. אם תגיד שהוא כתב את זה, אז זה פדיחה. מה, אותו דבר כזה? נגד 10 ראשונים? איך ייתכן דבר כזה? לכן כדי להגן על כבודו, אנחנו מגנים על כבודו, תדעו שם הרבה הלכות בספרים האלו, לא הוא כתב את זה, זה התלמידים שלו. היה אחד התלמידים שלו,
לקח ספר ילקוט יוסף, הוא גר ברמות ד', לקח קוט יוסף, הוא היה אחד העורכים, והיה מעתיק את המקורות. ככה מעתיק, הספר ילקוט יוסף כבר התקלקל, כבר נקרא כבר מרוב השימוש. אחד האברכים שם בכולן, עושה את זה בראש גלה. אתה כל כך הרבה משתמש בילקוט יוסף, ואתה לוקח מזה מקורות לאור לציון, אחרי חבר צהר לא אמר כל המקורות האלו, אתה מחפש מקורות לדברים שלו, ששמעתי בעל פה ממנו, כן? חפש, תזכיר לפחות פעם אחת, יבי עומר, כדוסף, אתה צודק, נכון. אבל מה אני אעשה? יש מעליי אנשים, הם אסרו עליי להזכיר את הספרים של מרן. לא יבי עומר ולא ילקוט יוסף ולא שום דבר, אסרו עליי להזכיר. אבל הוא לקח משם, הוא בעצמו היה רואה, וכחד סיפר לי, הייתי רואה, היה מעתיק משם, מקור אחר מקור. כנראה העמוד הזה היה, לא היה להם, היה דפקט, העמוד הזה היה חסר להם. לכן העמוד הזה לא העתיקו. איך אפשר ככה? עשרה ראשונים כותבים שזה חייב חטא. אתה כותב זה דרבנן, לכן תזכרו, ההלכה למעשה, מי שכיסה את הגדרה וגרם לזירוז הבישול, נו איך ההלכה? לא ראית, חייב חטא, לא, זה לא גרמה. הסברתי פעם, לפני שיעורים, גרמה שייך להגיד בדבר שיש לו דרך מלאכה באופן כזה, ויש לך דרך של אני גורם. דבר שרק אני, זה דרך המלאכה, אין באופן ישיר ואני גורם, זה דרך המלאכה. בישול הקלאסי, מה זה בישול הרגיל? שם גדרה על הגז, שם את המכסה, מכסה את זה. ככה אדם מגיד תמיד לבשל, מה שייך בזה גרמה. לכן, למרות שזה כמו גרמה, אפילו אחי, זה צורת הבישול. לא טובה כמו שאני אומר עכשיו, יהיה קושיה. בכלל, כל מלאכת מבשל, איך חייב? הרי זה גרמה. אני לוקח סיר, שם את זה על הגז, ואני הולך לבית שלי. איך אני עושה דבר כזה? הרי זה גרמה. למה חייב, זאת אומרת? למה חייב? זה גרמה. זה צורת המלאכה. אין לך אפשרות אחרת. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. כן. אם נולד, לא רבנו תם, זמן של הגאונים, השקיעה שלנו, 19 דקות, או לעגל את זה, 20 דקות אחרי השקיעה שלנו, לא של רבנו תם, הזמנים אותו כבר ביום למחרת. אם זה ערב שבת, אז בשבת. אם מוצא שבת, בשבת. היה מעשה אצל הבן של אחיו יהודה צדקה, אחד הבנים, הצעירים, לא מהבוגרים, שאחד המעשה והרב פסק ככה ושמעו לרב. הרב הזרעתי אמר לרב צדקה, תשמע לך מובדיה. זה היה כשהרב... זה היה, הרב היה צעיר אז, לא היה זה. והרב הזרעתי ביטל. זה מוסר הסכם בשבילנו, הדור הזה, הדור החדש, שלשמוע למרן. הפסקים של מרן חזקים, מבוססים. מי שעושה כדעת מרן, זצ"ל, לא עושה כדעת יחיד, עושה כעשרות פוסקים. מעין מה שאמרו על מרן השולחן ערוך, כמו שכתב החידה. מי שעושה כדעת מרן, עושה כ-200 רבנים. פה אין לנו 200 רבנים, אבל מי שעושה כדעת מרן, זצ"ל, עושה כמו פוסקים רבים. טוב, אז זה המסקנה. הפלא שלי... שאלה שנייה. נכון, נכון, כן, כן. צריך לפתוח עיניים, ברגע שאישה נכנסת לחדר לידה, הבעל יעמוד בצד, בחוץ, לא בפנים, יעמוד בחוץ, יעקב אחרי, ישמע את הבכי, מיד יסתכל בשעון, מתי בכה התינוק, פתח את פיו, כן? בסדר? לא. דרך אגב, אני הזכרתי בתוך הדברים שלי על סיגריה. בטח יגידו לאנשים, איך אתה מדבר על סיגריה? הרי מרן תמיד היה צועק פה במקום הזה, היה יושב כאן, היה צועק, אסור לעשן, אסור לעשן. אני דיברתי על דיני יום טוב, לא דיברתי על אם מותר לעשן, אסור לעשן, זה לא הנושא שדיברנו היום. דיברתי פה לגבי הלכות יום טוב, לגבי מדליק מאש לאש. עצם הדבר, מהי הדין, אבא מבקש מהבן שלו, בני, לך תקנה לי חבילה סיגריות. אבא, אסור לעשן. אמרו, שמעתי חכמים, אמרו שאסור לעשן. לא, אני לא אקנה לך. לא צודק. הבן הזה לא צודק. יש ציווי כיבוד אביהם, ילך ויקנה סיגריות. לא כל סיגריה שמעשנים היא גורמת לנזק. אם אדם מעשן אחרי האוכל סיגריה אחת,
מי אמר שזה יגרום למחלה חס ושלום? אולי כשמעשן קופסה ליום, שני קופסות ליום, יש סכנה. אם מעשן חבילה אחד או שתיים ליום או עשר ליום, מי אמר? דבר ראשון. דבר שני, יש בתשובה של הרב משה פיינשטיין, שהוא כותב שמותר לעשן. ואפילו שהרופאים הגיעו למסקנה, שזה ברור שזה מביא את המחלה, שמרחם, אומר ותראה, תיקח למשל 100 מעשנים, תעשה עליהם סקר, 100 מעשנים האלו, רובם חולים, בריאות, חס ושלום? לא. אבל תלך לבית חולים, ותיקח 100 חולים, המחלה שמרחם, בריאות. תבדוק, מתוך 100 האלו, רובם מעשנים, זה כן. אז רוב החולים מעשנים, ולא רוב המעשנים חולים. זו הסברה של הרב פיינשטיין, ולכן הוא כותב, הולכים אחרי הרוב. מה, הולכים אחרי הרוב? כיוון שרוב המעשנים הם לא חולים, לכן עיקר הדין מוטל על העשן. זה אומר הרב פיינשטיין. הרב בספרים שלו, הוא נזהר בלשונו. המשגיחים בישיבות צריכים לחנך את התלמידים שלא יגילו את עצמם לעשן. הוא מדבר בצורה עזרה מלמעלה. הוא לא מדבר בלשון של איסור. זה הרב שם לב למינים שלו. פעם, ביזדים פה, מרן דיבר ואמר שאסור לעשן, צורה ברורה. אחרי כמה זמן פגשתי את מרן, שאלתי אותו, אבא, איך אמרת שאסור לעשן? מה, אתה חולק על הלכות יוסף? כתוב בלכות יוסף, פרחות כיבוד אבא הם, שמאבא אומר לבן שלו, תקנה לי סיגריות, ישמע לאבא שלו, כי אם יקר, אני זה מותר. הוא אומר, תשמע, אני אמרתי פעם אחת שאסור לעשן, באו אליי, אמר לי מישהו, לא זוכר מישהו, ככה מראשי העוסקים בעניין הזה, ואמר שאחוזי הרכישות של הסיגריות ירדו באופן משמעותי, דרסטי ירדו. זאת אומרת, הדברים שלי נשמעים. לכן דיברתי, זה הנהגה, שולחן ערוך החמישי. אני אמרתי, אסור לעשן, כולם ישמעו לי, ברוך השם, מפלס המעשנים ירד. אבל בינינו, הנה כן נאמר, בעיקר הדין, זה היה בזה איסור, כמו שאתה אומר, תלוי גם כמה הוא מעשן, אחד או שתיים. זה אני אומר את זה, כי הזכרתי על עישון ויום טוב, שלא חשבו שכאילו, אני אומר, לכתחילה מותר, ודאי, שכל אחד ואחד ייזהר שלא לעשן. אחד יצאו לבא שאול, הוא היה מעשן כבד, אני זוכר אותו, הוא היה, הסיגריה נגמרת, מדליק את השנייה מאחד מהשני. שרשרת זה נקרא, נכון? ככה, אני זוכר שהיינו ילדים קטנים, פורים אחד, בא אצלנו לבית, שהיינו גרים בחומל קנה, והביא למרן משלוח מנות. הביא לו סיגריה ארוכה, לא יודע, היה אז בנו סיגריות כאלה ארוכות, סיגריה ארוכה. הוא אמר, אל תעשן, הרב לא רצה לעשן. לקחת סיגריה, פתח את המגירה ושם את זה בתוך הצלחת של הכסף, שם היה צלחת, שם את זה בפנים. טוב, מוצא פורים, הרב פתח את המגירה, רואה סיגריה נעלמה. מה זה? מישהו לקח ישן את זה. הרב עשה עבודת חקירה. לעקוב עם הבנים, לקח את הסיגריה, איזה פלק נתן לו, שלמה הוא ישן. מישהו לקח את הסיגריה כמובן, וישן בלי רשות. פורים, כן? מתחילים עם פורים, אחר כך שכים. צריך לזהר, צריך להזהיר את הצעירים, בפרט הצעירים. שלא יתרגלו לעשן. איזה ריח יש להם מהפה, איזה ריח בידיים יש להם. צריך לזה, גם כי מביא את המחלה. היום זה כבר ברור היום. יש מקרים ברורים, שמי שמעשה סיגריות הרבה, מביא את המחלה חס ושלום. מי לא יפחד? ספק בפיקוח נפש. שבע תעשה, יתעלה ברב פיינשטיין. אם יקרא לו מחלה, אז מה יעשה? ירוץ הקבר של הרב פיינשטיין? מה יעשה? לכן צריך לזהר בדבר הזה כמה שאפשר. אני חוזר למה שדיברתי. לגבי כיסוי הגדרה. מסקנה של הנתן שחייב חטאת. יש דבר תמוה בספר מנוחת אהבה. הוא כותב, אדם שכיסה את הגדרה וגרם לזירוז הבישול, התבשיל, לא היה מבושל לגמרי. חצי בישול, משהו כזה. והוא זירס את הבישול על ידי הכיסוי. מה זה דרבנן? מה זה גרמה? כמו חכם בציון. הוא לא ראה אותו, זה היה לפני החכם בציון, אני חושב. כן? אבל הוא כותב אותו ספרה של חכם בציון, אומר זה גרמה. למטה במקורות הוא כותב, ואף על פי שהמאירי כתב שחייב חטאת, אפילו אחי, דברי המאירי נגד גמרא מפורשת מסכת סנהדרין, בדף עין וו עמוד ב'. גמרא לעדה נגד המאירי, לכן ההלכה לא כמו המאירי. מה הגמרא שם אומרת? מי שהולך לבריכה או לים, אם איזה מישהו, והשני נפל לתוך המים עמוק עמוק ממצאנו. די, גמרנו. עוד דקה, ילך. עכשיו הוא מפפר, רוצה לצאת, הוא לקח את היד שלו, שם על הראש שלו, והרג אותו. כנראה זה היה מחבל כנראה, ברוך השם, בעבוד רשעים רינה. שם את היד שלו עליו,
והרג אותו, את הערבי הזה. זה נקרא רוצח? לא נקרא רוצח. הוא לא בכלל היה מת. עוד חצי דקה היה מת, היה נחנק ומת. אבל הוא מה עושה? זירס את המיטה. אומרת הגמרא, לכאורה זה גרמה. כי לא בכלל היה מת, זה גרמה. אבל הוא חייב. למה הוא חייב בשביל רוצח? בגלל משהו אחר. כתוב בפסוק, או באיבה. או באיבה זה מיותר. זה בא לרבות המצמצם. זה נקרא מצמצם. שם את היד שלו על הראש, לא נותן לו לצאת, זה נקרא מצמצם. יש לי פסוק מיוחד, או באיבה לרבות המצמצם. זאת אומרת, אם לא היה הפסוק הזה, מה הייתי אומר? גרמה. לכאורה אותו דבר גם פה אצלנו. זה שנפל בתוך המים, בלאו הכי היה מת. הוא זרס את המיטה שלו. הגדרה נמצאת על הפלטה. היה עוד שעה מתבשל. הוא חיסה את הגדרה וזרס את הבישול. בדיוק כמו אותו אחד שזה. שם יש לי פסוק, או באיבה. לכן חייב משום רוצח. פה אין לי פסוק, אז למה יהיה חייב? לכן זה גרמה. זאת אומרת, זה גמרה מפורשת נגד המאירי. רבותיי, בואו נתבונן. לא דומה בכלל זה לזה. צריך ללמוד תורה בעיון. לא רק סתם נגיד עליו, אביר המעיינים, מעיינים, אלא באמת צריך שיהיה עיון. רבותיי, זה דומה זה לזה? תחשבו רגע אחד. במלאכת לבשל, לרשל הסברתי, שזה צורת המלאכה. אדם לוקח גדרה, דבר לא מבושל, ושם את זה על הגז והולך. מי מבשל? האש מבשל. שם בתנור והולך. התנור מבשל. זה צורת המלאכה. אין לך אפשרות אחרת. בכל המלאכות כולם, יש לי אפשרות של עשיית המלאכה, ואפשרות של גרמה. גרמה פטור. לא תעשה כל מלאכה, עשייה עוד עשירה, גרמה שעיה. כאן אין לי אפשרות של עשייה וגרמה. זה צורת המלאכה. אם זה צורת המלאכה, כמה שייך בזה גרמה? אדם רגיל לבשל בצורה כזו, לשים גדרה על הגז, זה מבשל, לקחת מכסה ולחסות את זה, ככה אדם רגיל לבשל, מי מבשל בסיר פתוח? נכון, ושנים בגדרה שזה מכוסה, זה מזרס את הבישול, יותר טעים, כל התבלינים מתעבבים בפנים, ככה רגילות על בשל. לכן, כמה זה רגילות ככה, לכן גם שזה כמו גרמה, חייב. ושאין כרוצח, אדם לא רגיל לרצוח בגרמה, אז שרוצחים, השם מרחם, רוצחים במעשה, לא רוצחים בגרמה. לכן צריך פסוק שגרמה יהיה חייב. מה שאין כפה, לא צריך פסוק שחייב, כי זה צורת המלאכה. כאילו כפשוט. אי אפשר להגיד שהגמרה בסנהדרין, העין ו' עמוד ב', היא נגד המאירי. כי שתי דברים נפרדים. זה חילוק פשוט. עדיין, מה דין חברותה, והגיע לחילוק הזה. מה דין על זה לזה? עכשיו, רבותיי, גם אם לא היה חילוק, מותר לנו להגיד שיש גמרא נגד המאירי? איך אפשר ככה להגיד? תגיד, אני צריך לעיין, לכאורה זה ככה, מי יש להישב, יש לעיין. מי יכול לחלוק על הראשונים? תגידו, מי יותר גדול? אותם החכמים מבני ברק או מרן לבית יוסף? ודאי, בית יוסף, נכון? אין ספק. מה מרן כותב בקדמותו לבית יוסף? כשבאתי להכריע את ההלכה, תפסתי לעצמי כללים, עמודי הוראה. כי אמרתי, אם אני אבוא להביא ראייה נגד ראשונים, מה נדע אנחנו ולא ידועיהם? כי קצר מצא שכלנו להבין דבריהם, קל וחומר להכריע בינותם. מרן לבית יוסף. יודעים איזה מרן לבית יוסף? שכינה מתוך גרונו מדברת. 200 רבנים נשמח. ואיזה רבנים? לא כמו רבנים שדורנו, צועה וכדומה, חס ושלום, ודאי שלא. אלא רבנים שלפני 450 שנה. מי היה בדורו של מרן? בי משה קודברו, על השיח הקדוש, הרב ארחור, רב שמואל ויטל, גדולי עולם שהיו בדורו של מרן, כל אחד היה גדול מרבן שמו. 200 רבנים נשמח. מרן עם כל הגדלות שלו, איזה ענבה כותב. כי קצר מצא שכלנו להבין דברי הראשונים, קל וחומר להכריע בינותם. ואתה מביא מאירי, ואתה אומר גמרא מפורשת נגד המאירי, איזה גמרא מפורשת? לא גמרא ולא מפורשת ולא בטיח. כמו שאני חילקתי. יש הבדל בין רוצח, דיני רוצח, לבין דיני מבשל. לכן, מה שכתב שם זה טעות, זה לא נכון. מי שכיסה את הגדרה וגרם לזירוז הבישול, חייב בישול מבשל. אם עשה את זה, לפעמים אסור לאכול את זה, לפעמים מותר לאכול את זה. לפי חכם בציון, תמיד מותר לאכול את זה. אני אומר, לא, תלוי, לפעמים. מה? אם היה מבושל כל צורכו, הוא כיסה את הגדרה, אז לפי רש"י הוא לא עשה מלאכה. נכון, הלכה כמו הרמב״ם, כמו מרן השולחן ערוך, שהוא כן עשה מלאכה, אבל יש לך דעה שאומרת שהוא לא עשה מלאכה, ודעבד מותר לך לאכול את זה. אם זה לא היה מבושל כל צורך, מחמד הרוזאי, היה ממש בשיל ולא בשיל, וכיסה את הגדרה וזרס את הבישול,
זה לכול העלמה, אסור לאכות האוכל הזה. אפילו אם עשה את זה בשוגג, אסור לאכות האוכל הזה. תאכל לפן חמוץ, תאכל דברים אחרים. אסור לך לאכות האוכל הזה. למה? כי הוא בישל בשבת, וחלק מנכת הבשל. מה שאין כן אם זה היה מאכל בדורסאי, והוא גמר את הבישול, קל מותר לאכול את זה. מה שהחכם לציון כתב לגבי דיעבד, לפעמים הוא צודק. במקרה שאמרתי עכשיו, לפעמים לא. שוב אני מדגיש, חלקנו על החכם לציון, נכון? יש שתי הלכות. זה לא פוגע כלום בכבודו של החכם לציון. זה דרכה של תורה. פה לא היה מטרה לחלוק על מרן, כמו שיש כאלו שהם חולקים במטרה להתגדל, הנה אני מחלק על גדול הדור, או כל דבר להגיד איפכא מסתברא, חס ושלום. פה זו מחלוקת כדרכה של תורה. ולכן הלכה למעשה, מי שמכסה את הגדרה, חייב משום מבשל. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.